כמה רגעים היסטוריים מרגשים כאלה מזדמנים לו בחייו של יהודי, ישראלי, ציוני, פטריוטי? לשמוע את נשיא ארצות הברית ולחתום על כל מילה, לראות את מי שעומד בראש המעצמה הגדולה בעולם, מדבר מגרוננו. זה לא קורה הרבה, וגם אם אמש נאמר הדבר המובן מאליו עבורנו, אי אפשר שלא להתרגש. יש רגעים גדולים בתולדות הציונות. הצהרת בלפור, הקמת המדינה, שחרור ירושלים, ואתמול הצהרת רם. אמרתי לו, ידידי הנשיא, אתה עומד לעשות היסטוריה. ואתמול הוא עשה היסטוריה. זה רגע מרומם ומאחד. לימין, לשמאל, דתיים, חילוניים, אנו מעלים את ירושלים על ראש שמחתנו. הצהרת בלפור, שחרור ירושלים, הצהרת טראמפ, הכל בקטנה. איפה אתם הייתם ברגעים היסטוריים אמיתיים, כאשר ממקלטי הרדיו בקעו הקולות האלה, שהזכירו לנו את האנשים שההיסטוריה, מה לעשות, לעולם לא תזכור אותם. אני דווקא רוצה לפתוח בברכה לראש הממשלה, שהוא הצליח לגייס את הנשיא טראמפ לצוות ההגנה שלו, חברים. שימו לב, נשיא אמריקאי מצהיר הצהרה שתומכת במעמד הפוליטי המתנדנד של ראש הממשלה. תראו, אני יודעת שכולם נורא מתרגשים ומכשירים פעימה ואין ספק שירושלים מפעימה, אבל בואו נהיה כנים, זה לא בדיוק כ"ט בנובמבר. אך, קשה הוא טעמה של המרירות. אפשר לזהות אותו בכל, כפי שניכר בקולה של גלון, ולפעמים מספיק גם מראה פנים כמו זה שצפינו בו אמש על המסך. אני הייתי מוכן לחתום על כל מילה שעמית סגל אמר כאן לפניי, ואפילו להתלהב יחד איתו מהדברים. לו הייתי חוזר עכשיו מחופשה של שנה באי נידח, בלי תקשורת ובלי לדעת מי הוא נשיא ארצות הברית. אני מזכיר לך שדונלד טראמפ זה לפני פחות משנה שיגר עשרות טילי טומהוק לעבר סוריה, ועכשיו בסוריה יושב אסד וחולק אותה עם האיראנים למדינת ליבת ישראל. זאת אומרת, אתה אומר, זה יכולה להיות גם גחמה בלי מדיניות? זה אותו דונלד טראמפ שבשבוע שעבר עמד ואיכשהו ברצף של היגיון שלו הגיע לחנות את נשיא צפון קוריאה ככלב חולה. זה אותו איש שלא מציג שום פתרון לשום דבר. אבל הרד, כשהוא דיבר על האולטימייט דיל, אז כולם התרגשו. רבים חושבים שהמדיניות שלו היא מדיניות של גחמה. הכרזה על הכרה בירושלים כמדיניות של גחמה, בשונה מפרשנות שכידוע אין בה טיפה אחת של גחמה. איך אמר האיש? חופשה באי בודד? לפעמים זה לא דבר רע כדי להחזיר למוטב אנשים שאיבדו את זה מזמן. לנקות את הראש לבד ולחזור למציאות שלנו, זו המציאות שהכיר באמש הנשיא טראמפ. אבל אם כבר נסיעה לאי בודד, אז רק לא עם העיתון הזה מהבוקר. תשעה מאמרי דעה בעמוד הראשון, מילות מפתח, ייאוש, הלוויות, פריחה מחקירות, הזדמנות שהוחמצה, מחאה, אשליה שנופצה, ולא לשכוח את הכיתוב מתחת לתמונה בעמוד הראשי, מדינות ערב גינו את ההכרזה. עיתון הארץ, זהב הגלון והרד ניר, המרירות והחמיצות כדרך חיים, הכל כל כך צפוי. אבל האם זה מה שהייתם מצפים לשמוע ממי שהיהדות לשיטתם, ירושלים והכותל, נמצאים תמיד ברוממות גרונם, התנועה הרפורמית שפרסמה הודעה שכותרתה דאגה מהבית הלבן. כן, כן, דאגה, ירושלים היא בירת הנצח, אבל, יש אבל, אין אנו יכולים לתמוך בהחלטתו של הנשיא להתחיל בהכנת מהלך כזה, בהיעדר תוכנית מקיפה לתהליך השלום. I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. It's something that has to be done. That is why, consistent with the Jerusalem Embassy Act, I am also directing the State Department to begin preparation to move the American Embassy from Tel Aviv to Jerusalem. כאשר שמענו את הדברים האלה של טראמפ אתמול ואת חלקו של ראש הממשלה בנימין נתניהו ביצירת הרגע ההיסטורי הזה, נזכרנו במשהו. נזכרנו בשר החוץ מטעם עצמו, האיש שתמיד יודע לנסח בפתוס מסקנות נחרצות מרחיקות לכת, אבל יש להם בעיה קטנה למסקנות האלה, הן לא עומדות במבחן המציאות. לא תסתדר עם האמריקאים, מר נתניהו. האמריקאים לא עובדים ככה. אני יודע שאתה חושב שרק אתה מכיר את אמריקה, אבל זה כבר מזמן לא נכון. התפיסה שלך את אמריקה מיושנת ולא רלוונטית וגורמת נזק למדינת ישראל. אמריקה שאתה מכיר היא אמריקה רפובליקנית משנות ה-70 וה-80.
אמריקה הלבנה של ניקסון ורייגן, בלי אפריקנים אמריקנים, בלי היספנים, בלי תנועות מחאה. האמריקה שאתה מכיר פשוט כבר איננה. התפיסה שלך את אמריקה מיושנת, לא רלוונטית וגורמת נזק למדינת ישראל. יאיר לפיד, מסקנות מרחיקות לכת, שלא תגידו שלא הזהרנו מראש, ודרישת שלום מהבית הלבן, חג שמח לירושלים.